It will stay forever, like some of the places we went to. And then he got the stencil, the size of the tiles, and then he got this. אם פספס בשנייה אחת לא תופס את זה כמו שצריך, זה נזרק. וואלה. זה מה שראינו שהוא עשה? כן. הרי כל מה שהוא עשה זה על זכוכית. עכשיו הוא צריך להכין את האריח עצמו. See, that's the top part. So, המוח שלו מתוכנן. there is no polishing or anything needed. אפשר לדרוך על זה. אפשר. תגיעי בזה ולקרוא איזה סחלה. מי שעושה אותו הוא פותח את זה, בואו תראו.